מה אתה מצלם אותי לוקח את זה? תביא לי מצית. מה, את שמה את זה שמה בפנים? מה אני אעשה? היה שוטרים לפני זה. חבר'ה, איחרתם. נו מה? מה הוא אמר? סטלנים אמיתיים. באת לכנס של זהות? כן. אז קומה שנייה. תודה. אתם באים לכנס של מפלגת זהות? הלגליזציה, זה חשוב מאוד. תקשיב, תקרא על מפלגת זהות. אתם מכירים מפלגת זהות? מה זה הדבר של פייגלין, מכירה? לא, חס וחלילה. למה ככה? למה? כי הוא היה בליכוד, נו מה? אתם מכירות מפלגת זהות? לא. רוצה לקחת לעיין על המצע שלו? זה הקיצור, זה מה זה קצר. מה אכפת לך? תקחי את העיינים בבדוק תואבי. אתה מתעיין בלגליזציה? פחות. למה לא? אין לי זמן. שאלה אמיתית. את מודעת להתבטאויות שלו נגד הומואים ו... מה זאת אומרת נגד? נגד. אבל הדעה העיקרית שלו זה חירות. נפה שמאלה, בפנים כמו שני. חבר'ה סטלנים או יותר חבר'ה שקיפות? יש הכל. באת לבד? כן. ההורים שלי. באמת? פשש, יפה. לא. מצטערת. בסדר, אני לא רוצה אבל. אפשר אני אקח את המספר טלפון שלך. נוסיף אותך לקבוצה של פעילים... קבוצה בוואטסאפ. כן. אבל אני אצטרך להוריד וואטסאפ. אני בטלגרם. מה זה החולצה הזאת? שחרר אותנו כבר. שחרר אותנו מהצמח, מהדירות, מהכיס. מה? מהכיס. כמה שפחות מיסים. לכנס הלגליזציה של זהות, נא לעלות לקומה השנייה. יש לו קול של מיקרופון. הכנס מתחיל! זה קאטי. אתה רוצה חולצה? כמה מכרתם ספרים? משהו כמו 160 ספרים. יפה, מכובד מאוד. אין לנו מיקרופון או משהו כזה? לא, נראה לי, אבל עכשיו גם נכנסו, אז פחות לעניין להתחיל לעשות יותר מרוב. בסדר. אני גם רוצה מאפה. מה קורה, חבר'ה? למה אתם לא למעלה? סתם, יצאו. מה אומר? So when people say, where are you from? Because I want to identify you as European, I want to identify you as Australian, but you're separating us. Amen. דקה לפני שאנחנו מתפזרים, אנחנו רוצים כמובן שתיקחו חומרים, יש סטיקרים, שלטים, חומרים, הכל, חומרים, כן? דגלים, מדבקות, חבר'ה הספר בחצי מחיר, 20 שקל. זה 20, כן. גם אני. חבר'ה, 20 שקל הספר. חבר'ה, הספר של המצע בחצי מחיר, 20 שקל. אתה רצית לקנות ספר, נכון? לא, יש לי ספר. קנית את זה ב-40, נכון? איזה מדבקות יש? ספר שהדגלים לא אותו. כמה עולה הזה? 20. תביא לי חצות. אנחנו חייבים עוד. אנחנו רוצים גם שלט. זה עבודת קודש את עושה? הוא אמר לי, לחתור אותם בארבע. תביא לי כמה מדבקות, לשחרר את הצמח. סבבה. שתיים? לי יש רכב ואין לו דגל על הרכב. לקחת? לא יודע, ספר, 20 שקל, חצי מחיר. קנינו את זה ב-40 שקל, אנחנו, אה? כן. לא נורא, תרמנו. איזה בר? זה שארגן את האפטר פארטי. מה זה האפטר פארטי הזה? מה זה אפטר פארטי הזה? יש. זה בר? אז מי זה בר? אנחנו סתם... אתה בר? מחפשים את בר, שירגיע את האפטר פארטי. מחפשים את בר. הפארט זה לא, זה 15. רגע של מי. אה, חושב שיש גם מטרתית. אנשים מוגרפי. אנחנו נתמך. זה המפלגה. ברוך הבא לזהות. הפארט זה לא, זה 15. רגע של מי. חושב שיש גם מטרתית. אנשים מוגרפי. אנחנו נתמך. זה המפלגה.